שלום לכולם, כאן מיכאל ואיתמר. איתמר, תגיד שלום. שלום. כן, אז בטח אתם לא מבינים איפה איתמר. איתמר מסתתר לנו ממש שם. רגע, אוקיי, הנה איתמר. אז כן, אנחנו מתחילים ליצור סרבר מיינקראפט. זה מה שעשינו בינתיים. כן, אנחנו עושים את זה ממש מושקע. בינתיים זה רק השבילים, אנחנו לא תכננו מה לבנות. כן, זה או שנעשה את זה PvP או שנעשה את זה סרבר רגיל שיעשו בו כיף. כן, אז יהיה בסרבר הזה, לא יהיה אנגר גיים ולא יהיה סרווייבל גיים, אבל יהיה קרבות PvP, יהיה מנשר שמשגע אתכם לקרבות PvP, יהיה פיינבול, כל הפלאגינים מותקנים כבר, אבל אנחנו רק צריכים את הבניות. אז כן, ואנחנו צריכים קצת יותר ניסיון בפלאגינים. כן, אז מי שרוצה לעזור בסרבר ולבנות וזה, וכן, אז אתם בטח מבינים בנאים שיכולים לעזור. אז כן, אתם מוזמנים לשלוח לי בקשה בסקייפ שיהיה בדיסקריפשן. איתמר, גם לשים את הסקייפ שלך. אוקיי, אז כן, זה בינתיים מה שעשינו, לא משהו מיוחד. למה צילמתי אני לא יודע, אבל כן, זהו איתמר, זהו לסרטון. כן, יש פלאגינים, הנה נגיד ספיד וזה, יש מלא פלאגינים שאתם בטח יודעים, אז אני לא צריך לזה. אם אתם רוצים הדרכה על הפלאגינים, אז כבר נעשה בסרטון הבא. יאללה ביי.